מי שלא יודע, בעברית אין שום מילה סתם. זה לא סתם, כמו באנגלית, החלון, Windows ודלת זה דור. סתם, דברים שמה הקשר בינם לבין המציאות, רק השם יודע. אין כלום. הר"ן במסכת נדרים אומר שכל הלשונות בעולם זה הסכמת אומה ולשון. סתם, הסכימו שהמילה, שדלת זה דור. והסכימו שחלום זה Windows, והסכימו שאני יודע מה, שמטבח זה קיצ'ן, ואני לא יודע מה, וחתול זה קט. חזק וברוך. אין לזה שום קשר למציאות. ואומה אחרת החליטו משהו אחר. כל אחד החליט. אצלנו, השפה שלנו זה כמו שיוסף הצדיק אמר לפרעה, יש עוד שפה אחת שאתה לא יודע אותה. אמר לו, איזה שפה? אל תגיד לאף אחד, איזה שפה? אמר לו, זה שפה שבראית הבורית ברך שמיים וארץ. האותיות של השפה שלנו היא אותיות קדושות. חף בית אותיות התורה הקדושה זה חף בית אותיות התורה הקדושה זה חף בית אותיות קדושות שבהם נבראו שמיים וארץ מצירופים וצירופי צירופים. אז כשאני אומר יד, סתם זה יד. למה קוראים לי יד יד? לא סתם. יש פה י' ד' פרקים, ספרו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. הנה יד. לכן קוראים לה יד. וזו עוד יד. שתי ידיים ביחד, מה זה נהיה? כוח! 48, 28, נכון? 14-14. שתי ידיים ביחד, שאני נותן לך יד, ואתה נותן לי יד, אנחנו נהיים מאוחדים, זה נהיה כוח. זה נותן כוח. אין סתם. בשפה העברית, בשפה הקדוש, שפת הקודש, שברא בה הקדוש ברוך הוא את עולמו, אין מילים סתם. לכל דבר יש משמעות עמוקה.